נכון, ונמצא כאן בהמשך. אחת מסעדת שף מאוד רצינית, לא זוכרת את השם, זה כל כך לא מדבר אליי. לא, לא, חבר'ה, אתם רוצים דווקא, אני אראה לכם. שמרתי, גזרתי, היה במקור ראשון. אני אגיד לכם, אני אראה מה שאתם רוצים, שהוא הפך לקשר ועורר. חיים ויטל 9, שמעתם מקור ראשון, תודה למקור ראשון. עורר את זעם השכונה. כשר אבל מצליח, אתם רואים? אני עוקבת. זה נקרא, קראתי על זה, כן. תקשיבו, מאחר וזה כל כך לא מדבר אליי, אז אני לא מפנימה. גבי גאולי, הבעלים של הבר נייט שיפט, הבנתם? מי שרוצה לעיין בזה, בשמחה. זה כאן בהמשך. חברים, אז יש מי שהחליט שהוא עושה כשר, אבל קשה למצוא אותו, בגדול. לפני שאנחנו, יש נקודה שאני ויתרתי עליה, אבל אני רואה אותה מרחוק. אתם רואים שם בניין לבן בצד שמאל, ואתם מזהים שזה בית כנסת? יש שם איזה רבי אחד כזה לכיוון שלנו. רואים? חברים, זה בית הכנסת הסלוניקאי. בית הכנסת הסלוניקאי. כן, המובהק. לא, זה אחר, יש הרבה סלוניקאים. לא, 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 זה לא, ממש לא. זה הבית כנסת הסלוניקאי של פלורנטין. של פלורנטין. ומי ששמר עליו במשך שנים זה אפרים פיטילון, הוא נפטר ממש לא מזמן, הבן שלו ממשיך לשמור. גם סיפור מדהים, מרגש, ואומנם אנשי, מה שקרה לשכונה, שאנשים עזבו את השכונה בסופו של דבר, כי חיפשו לשפר איכות דיור. אבל הבית כנסת הזה שמור, ומגיעים אליו להתפלל, וממש בסגנון סלוניקי. עכשיו נעבור לאט לאט, והנה אני רואה שאין הרבה אנשים, אז אני אוכל להראות לכם את השלט של אחד ממשפחת פלורנטין, בית של אחד מהפלורנטינים, ותסתכלו בשלט ותראו את הטרגדיה של יהודי יוון. הנה, כאן בצד שמאל. אנחנו בחיים ויטל. עזבנו את ידידה פרנק בחיים ויטל. הנה, תראו את השלט. שלט מאוד נגע לי, מאוד נגע בליבי. כן, אתם יכולים לקרוא ולראות שהמשפחה גם מספרת על מי שחי פה, אבל גם מנציחה את מי שנספה. מי ש... לא עלה לארץ בזמן, בשואה. וב-19 רכבות, אחת מ-19 רכבות של הרכבת, של תחנת הרכבת של סלוניקי, נלקח הישר לאושוויץ. אחד השאלה, אוכל עם ויטל ילד. מה? אוכל עם ויטל. כן, אני יודעת. רחוב זה חיים ויטל באמת? לא, אני חושבת שזה חיים ויטל ממש, כי יש פה כמה דמויות. של מקובלים ודמויות ספרדיות. כן, זה בעיקר דמויות ספרדיות, כמובן. כן, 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 חיים ויטל. איך אנחנו עם הזמן איתם? יופי, מעולה קצתה, מדהים. וואו, אני לא מאמינה על עצמי. בואו נעמוד פה בצל, נעמוד כאן יחד לאורך הקיר הזה. ארנון, מה שלומך? ברוך השם. כל טוב? זה כיף, כן. נהנה, כיף. מעולה. כיף, אה? מכיר את מיכה שלי? מי זה? פגשתי, אנחנו פוגשים את יהודי סלוניקי בהרבה מאוד מקומות בהדרכות. אני לא יודעת, אני איכשהו פוגשת אותם כל הזמן. נמל תל אביב וחיפה
לא יודעת, כל מיני מקום איכשהו אני מתחברת, גם כל מיני ספרים וסרטי וידאו, ומאוד דיבר אליי. ולפני כמה חודשים באמת נסעתי לסלוניקי, כמה ימים, כי הרגשתי צורך להרגיש את המקום הזה. מצאתי מורה דרך, שיגעתי אותו, נתתי לו רשימה מה אני רוצה לראות, וזה היה מאוד מאוד מרגש לנסות לקלוט את המרחב הזה, כולל הסוף. אז אני רוצה כמה מילים לומר על הקהילה הזאת, שאנחנו לא מספיק לא מספיק מכירים אותה ולא מספיק יודעים להוקיר אותה. אז יש ביוון, אני יודעת, כן, יש, כן, אריאל אומרת שיש מוזיאון, נכון, מוזיאון, ויש מרכז, נכון, מרכז על יהודי יוון. חברים, סלוניקי נקראה ירושלים דה בלקן, שנבין על מה אנחנו מדברים. זו הקהילה הספרדית הגדולה ביותר באירופה ערב מלחמת העולם השנייה, קהילה עתיקה מאוד, בת למעלה מ-2000 שנה, ראשיתה אי שם באמצע המאה השנייה לפני הספירה, כאשר ראשוניה על פי המסורת הגיעו מאלכסנדריה שבמצרים. בברית החדשה מסופר שברית החדשה שנכתבת אי שם לקראת סוף המאה הראשונה לספירה, מסופר על פאולוס שמגיע לבית הכנסת בסלוניקי שלוש שבתות רצופות כדי לשכנע אותם להאמין, כן? ויהודים דוחים אותו. כלומר, יש לנו עדויות מכל מיני כיוונים. עכשיו, הגידול הגדול היה אחרי גירוש ספרד, כאשר הגיעו לסלוניקי עשרות אלפי יהודים הגיעו מספרד. אגב, אחת הדמויות שאנחנו תמיד מחברים אותה לצפת, רבי שלמה אלקבץ, כן, היה, הוא אחד הדמויות שעברו, עשו תחנה בסלוניקי. כנ"ל אחרי גירוש פורטוגל, כלומר מגיעים הרבה מאוד. במאה ה-20 הקהילה, אתה יכול לזוז בבקשה? תודה. במאה ה-20 גם הקהילה הזאת עוברת הרבה מאוד תלאות, אני לא ארחיב כעת, הרבה מאוד תלאות. סלוניקי בכלל עברה הרבה מאוד תלאות, העיר עצמה, כולל שריפה גדולה מאוד, החלפת אוכלוסין, הרבה מאוד צרות העיר הזאת עברה. אבל בוא נאמר, 1935 יש שם כ-60 אלף יהודים כבר. כלומר, אנחנו מדברים על קהילה מאוד מאוד גדולה. אגב, דמות שהזכרנו בסיור שלנו של עמיתים, מי שזוכר את תל אביב עם כיפה, דיברנו הרבה על הרב עוזיאל, זיכרונו לברכה. הרב עוזיאל ב-1921 היה רב העיר של סלוניקי. כלומר, זה היה כבוד מאוד גדול לסלוניקי ולרב עוזיאל. עכשיו, באמת, בשנות ה-30 יש את העלייה הגדולה לארץ. מגיעים בסיבוב הראשון כסדר גודל של 10,000 עולים. מי שעמל מאוד לשכנע אותם לבוא זה אבא חושי שעמל מאוד, כי היו צריכים פועלים יהודיים, סברים לנמל חיפה. ואיפה נמצא סברים יהודים? חברים, זה מקצוע, כמובן, בנמל מסלוניקי. כמו שאמרנו, נמל שהיה שבת בשבת, ולמרבה האירוניה, כאשר הגיעו לנמל חיפה, שהיה בבעלות בריטית, הבריטים לא הסכימו לוותר על, על עבודה בשבת, וכך יהודים שלא עבדו בשבת בסלוניקי, עבדו בשבת בנמל חיפה. אגב, מכירים אותם בשכונת שפירה, בנתניה, בחיפה, מושב צור משה, יהודים סלוניקאים ועוד. באפריל 41 גרמנים נכנסים לסלוניקי. המשלוח הראשון לאושוויץ הוא ב-43, ממש בשנה האחרונה של המלחמה. 19 משלוחים ריכזו את היהודים שם בגטאות, באחד מהם הייתי, אני לא ויתרתי, מה שנקרא ברון הירש, שכונת הברון הירש,
פשוט ריכזו אותם שם, קלעו אותם, ומשם הוציאו אנשים, וכאשר הוציאו משלח, דחסו לשם, תפסו יהודים אחרים ומילאו את ה... את המחנה הגטו הזה, זה בעצם היה שכונה שהפכה לגטו היהודי, וכמו שאמרתי, כ-50 אלף יהודי סלוניקי נספו. עכשיו, הם עברו את הדבר, אושוויץ היה דבר נורא ואין מה לדבר על זה, אבל הם היו המסכנים של המסכנים, כי היהודים שהיו שם לא הבינו אותם, לא הבינו את השפה, לא הבינו את המנטליות, את המזג אוויר, את האקלים, הם לא הכירו, סבלו מאוד. אנחנו נדבר, נזכיר אחר כך יהודי בשם חיים רפאל, ומי שמכיר את ז'קיטו, את הסיפור של ז'קיטו, מי שרושם לעצמו, מי שלא, שישלח לי וואטסאפ, אני אשלח לכם. יש אנשים שעברו את הנורא מכל ושרדו, וחלקם הגיעו לארץ. שלא לדבר על הסלוניקאים ביפו, כן? הגיעו לארץ, ולמרות הכל בנו את עצמם ואיכשהו הקימו, אבל הם מעטים, וחלקם באמת יעדו את מה שהם עברו. אז זה הרגשתי צורך לספר, כן. נכון, נכון, אני לא מרחיבה, אז לכן אמרתי, מי שרוצה אני אשלח, נכון. נכון, נכון, יש ספרות, יש עדויות, ספרי עדות, יש סרטים. הם היו מאוד מאוד חזקים, הם ידעו לעבוד, וזה עזר לחלק קטן מהם להינצל. אני חוזרת למשהו יותר אופטימי, ומכאן ישר למוזיאון הלח"י. עוד משהו שראיתי מהאינטרנט מפלורנטין, הנה אנחנו ממש רחוב קלאסי של פלורנטין. נולדנו יחד באותה שכונה. אני ובית כנסת המקסים הזה, פלורנטין, שכונה של ביחד, מכל התפוצות לפלורנטין, פליטים, ניצולים, חלוצים מפולין, חלוצים מפולין, יוון, בולגריה, רוסיה, צ'כיה, הונגריה, בוכרה, רומניה, שורדים ובונים, ממציאים את עצמם מחדש, מתחילים מאפס, בעשר אצבעות, בעיקר שורדי השואה, ואיזו אווירה, פועלים המאמינים שאין לנו ארץ אחרת, בונים את חייהם מחדש בפלסטינה, ארץ התפוזים והגמלים, ארץ של תורה ועבודה, לא בחלו בשום עבודה, עבדו מתוך שמחה כולם יחד, בין הנגריות, המסגריות, המרפדיות והפוליטורה, עם הבורק, הסדק מלוח, גבינת קרש, זוכרים? בנייר פרגמנט ולבן בכוסות אבות ובצל, בצל עם כל דבר, עם הבולקלח ועם הפלצלח וכיכרות הלחם, אפשר גם חצי כיכר עם מרגרינה ומלח גס, דתיים וכופרים שלא סלחו לאלוהים על הרג משפחות שלמות בשואה, כולם יחד, חיים רפאל, תזכרו את השם, עם האקורדיון, תזכרו את האקורדיון שבזכותו ניצל בשואה, מנגן את הנשמה וכולם שרים, וחבר'ה עם הוודקה וערק ובירה נשר, ידעו לשתות החבר'ה האלה, לפעמים שתו ספירט בלי למצמץ אפילו, איזו אחווה, איזה עמל, פועלים בגופיה אפורה, מכנסי חג קצרים, גרבי צמר, עובדים ושרים בכל השפות, ותלת אופן ועגלונים. שנים רבות לאחר מכן, אבא שלי כשרצה להזמין הובלה לרהיטים הנפלאים שייצר בבית החרושת, אמר, אני אזמין את העגלון, והכנות לחגים, התבשילים, המאפייה שלשם הכניסו את הסירים עם החמין, השכנות שהזמינו לטעום, והרב פרנקל, הרב של השכונה, מוביל את הקפות שמחת תורה בשירה וריקודים, כשכל התושבים ממלאים את הסמטאות הקטנות לבושים בגדי חג, בדגל מנייר, עם ארון קודש נפתח, ועל המקל תפוח עם נר, והיד שיחזיקה במקל נצבעת בירוק או אדום וקצת דביק, אבל שמח, וכל כך הרבה בתי כנסת בשכונה הקטנה. סבתא התפללה באוהל רבקה, ידעה בעל פה את כל התפילות, עיוורת. חיכיתי שאגדל וירשו לי לתמוך בזרוע ולהוביל אותה תוך הנחיה אקראית, סבתא מדרגה, והיא יפה, גבוהה, אצילית, תמירה, עיוורת, ורואה אותי כל כך. השכונה שלי, החיים שלי, הילדות של ההורים שלי, השכנים שלי, והריחות והטעמים והזיכרונות, והרבה זוכריות טופי שהושלכו מעזרת נשים על ילדי בר מצווה, ואנו הילדים זוחלים ואוספים את האוצרות המתוקים. בואו. בחורה בשם נירה. חברים, אין על הפייסבוק. פוליטיקה. מה?
יהודה פוליקר, ברור. ברור. הלכי, בית הלכי, בית יאיר, זה מקום שאפשר לשהות בו המון המון זמן. עד שאורן יגיע מנהל המוזיאון, אפשר לשים לב שיש כאן, מה, פרקו את התערוכה הזאת? וואי, פרקו את הקרקטורות, החליפו אותה. היה פה קרקטורות של דוש והחליפו, אוקיי, בסדר. ומה? העבירו אותם? מה קרה לקרקטורות? שמה? בחוץ? הקרקטורות? החלפת? כן. אנחנו עושים פתיחה לתערוכה פה בקרקטורות. יופי. אז אורן, בבקשה, הגבלתי מאוד את אורן, כמו כל דבר בסיור הזה. יש לנו טעימות. אבל זה לוינסקי, נכון? לא, אבל לא. זה לא סיורים טעימות. לא טעימות, טעימות, טעימות. הבנתי. אוקיי, טוב, אז קודם כל שלום לכולם, ברוכים הבאים למוזיאון לכי, לי קוראים אורן, ותאמינו לי לבוא למישהו שמדריך במוזיאון ולהגיד, אני יש לך כזה פרק זמן קצר, ופה לקחתי אותך ולהעמיד אותך מול כיתת יורים. אז אני, ככה אני מרגיש, כמי שרגיל... לא, אבל בלכי דווקא זה כן מתאים, עם הסיפור של הלכי. אבל בכל מקרה, אנחנו ננסה בפרק הזמן המאוד מאוד מאוד קצר שיש לנו בכל אופן לגעת לסיפור של מחתרת לכי, שכמובן הכוונה היא להשאיר לכם טעם של עוז. אפרופו הטעימות, שאולי בהמשך אתם מוזמנים להגיע גם ביום הזכות וגם בפסח ובכלל. אז קודם כל בקצרה, אני בטוח שאתם מכירים ויודעים, אני מבין שאתם קבוצה של מטיילים, אבל מחתרת לכי, מישהו יכול לומר לזה בעשר שניות, מה הוא יודע עליה? סטרנגיינג, נכון? המחקרות שלנו לגרש את הבריטים. נכון, נכון, מדובר למעשה במחתרת קטנה שהוקמה בשנת 1940, מדובר על קבוצה שלמעשה מתפלגת מתוך האצ"ל ומקימים למעשה מחתרת חדשה. המוביל, מי שמוביל לפילוג הוא אברהם שטרן, שבמחתרת כונה כמובן יאיר. הוא מתנגד לדרך של האצ"ל עם תחילת מלחמת העולם השנייה, כי בתחילת מלחמת העולם השנייה מתקבלת החלטה עקרונית באצ"ל שבעת הנוכחית כדאי מאוד להפסיק את המאבק בבריטי ולמעשה לשתף איתם פעולה נוכח זה שהבריטים מובילים את המאבק בשלב הראשוני הזה נגד גרמניה הנאצית. אברהם שטרן מתנגד לגישה הזאת, הוא בא ואומר חייבים להמשיך את המאבק בבריטים עצמה. הוא גם רואה את הספר הלבן כספר שלמעשה מצדיק את המשך הפעולה נגד הבריטים, כי הספר הלבן למעשה מצדיק מאוד את העלייה היהודית, מה שמחייב את המשך המאבק בספר הלבן כדי להביא לפתיחת שערי ארץ ישראל ליהודים שמנסים להימלט מאירופה. עכשיו כמה דברים, אנחנו שייכים, המוזיאון הזה שייך, אני ככה הולך איתכם קצת לרבדים קצת יותר עמוקים, אפילו קצת מעבר, לפני שנתחיל את הסיור, כי הם נורא נורא חשובים. אז קודם כל המוזיאון שלנו שייך למשרד הביטחון.
משרד הביטחון למעשה יש בתוכו יחידה שנקראת יחידת המוזיאונים, והיא למעשה אחראית על ההפעלה של המוזיאונים שמספרים את הסיפור הביטחוני של היישוב היהודי לפני הקמת המדינה. כלומר, אם נסייר ברחבי הארץ, נראה מוזיאונים של האצ"ל, של ההגנה, של הפלמ"ח, של הלח"י כמובן. למה סגרו את ג'והרה? של השומר, איך? למה סגרו את ג'והרה? שאלה מצוינת, למה סגרו את ג'והרה, נכון? היא כואבת, היא לא צודקת, היא כואבת. היא כואבת, בהחלט, אני מסכים איתך. אבל יש בכל אופן את המוזיאונים הללו שמציגים סיפור. עכשיו, הסיפור עצמו של המחתרות הוא מצד אחד סיפור שהייתה לו מטרה משותפת, זאת אומרת, כל מי שהצטרף לארגון או מחתרת כזה או אחר בתקופת המנדט, הייתה לו מטרה להקים מדינת לאום יהודית. מצד שני, זו תקופה שהייתה רוויית מאבקים ומלחמות פנימיות בתוך היישוב היהודי, סביב מהי הדרך הנכונה להביא להקמת המדינה. ולמעשה, כל מוזיאון שמסתובבים בו היום מייצג נרטיב אחר. כלומר, כל מוזיאון מספר את סיפור המספר. כלומר, כשאני הולך למוזיאון ההגנה, אז אני אשמע את סיפור ההגנה מנקודת המבט של אנשי ההגנה. כלומר, כפי שהם פירשו את המציאות, כפי שהם ראו את המציאות, וכשאני מסתובב בסיפור של מוזיאון לח"י, אז אני אראה את הסיפור כפי שאנשי לח"י מבקשים לעצב בתודעה הציבורית. כלומר, כל מוזיאון מציג סיפור מספר, מציג את הנרטיב שלו, ולמעשה משתתף בזירת הקרבות הזאת של התודעה הציבורית, כלומר, של הנחלת הזיכרון והמורשת בתודעה הציבורית. כלומר, כל מוזיאון בעצם, שמייצג את היוצאי המחתרות, מנסה לעצב את הזיכרון הציבורי כפי שהוא ראה אותו לנכון. עכשיו, פה יש כמובן דילמה מאוד גדולה, מכיוון שבסופו של דבר אנחנו אנשי מחקר, כולנו באים מאקדמיה ומהיסטוריה וכולי, וכשאתה מספר סיפור מספר, כולנו הרבה פעמים יודעים, כשאתה מספר את הסיפור שלך, אתה בוחר מה לספר ומה לא לספר, ואתה למעשה בורר את העובדות כפי שהן מוכרות, ומחליט איך אתה מספר ומה אתה מספר. אז זה כמובן דילמה שמלווה אותנו כל הזמן בסיפור של המוזיאונים ובכלל של המחקרות, ואנחנו פה מתמקדים בסיפור של הלח"י כפי שאנשי לח"י רואים אותם. אם יש כאלה שחושבים אחרת, זה בסדר, יש פה ריבוי נרטיבים, יש פה ריבוי של סיפורים, וכאמור, כל אחד מספר את הסיפור מנקודת המבט שלו. עכשיו, מחתרת לח"י זו אותה מחתרת קטנה, מחתרת מאוד קטנה. הערכות נעות בין 500, 600, 700, 800, היום זה כבר מגיע אפילו ל-1200, כלומר, כמה חברים היו במחתרת עצמה, שתמיד צריך לקחת את הכל בערבון מוגבל. כי אתה צריך לזכור, מה הופך מישהו לחבר מחתרת? אם איבדתי פעם כרוז, זה אומר שאני חבר מחתרת, כלומר יש לי שאלה מאוד גדולה, מה בעצם מביא אותי או מאפשר לי בעצם להגדיר אם הייתי חבר מחתרת או לא חבר מחתרת. סליחה, אתה יכול לתת מספרים לעוד מחתרת שאתה חבר מחתרת? כן, כן, מיד אני אתן. מיד אני אתן. וואי וואי, תראו, אני חושב, אני מוכנה. וואי וואי וואי, אז אני אעתיד, אני לא יודע כמה מסיים. אז זה למשל צריך לשאול כל הזמן את השאלה הזאת, וכמובן יש גם שאלות אחרות שמסתובבים כאן במוזיאון, אגב שצריך לשאול מה לא מספרים ולא רק מה מספרים, זה נקודה למחשבה שעכשיו נעלה למעלה. לגבי המספרים, הגנה כ-50,000 פחות או יותר עם הערכות שמשתנות, אצל כ-5,000, עוד פעם, זה נע בין 3,000 ל-8,000, ולכן אותו דבר בין 500 ל-1,200 בערך, זאת אומרת, אלה בערך סדרי הגודל של התקופה. אז זה ככה הקדמה. עכשיו, מה שאנחנו נעשה, אתם קבוצה יחסית גדולה, אנחנו נתחלק לשתי קבוצות, ולמעשה אנחנו גם נבקר בזירה ההיסטורית, כלומר, ההקמה של המיקום של המוזיאון הוא לא מקרי כמובן, כי כאן בעצם הדירה שבה נתפס אברהם שטרן, חצי מהקבוצה עכשיו למעשה תעלה לקומה השלישית ותצפה במיצג שמשחזר את שרשרת האירועים הדרמטיים שהובילו ללכידתו ורציחתו של אברהם שטרן כאן במבנה. עם החלק השני אנחנו נתחיל בתצוגה ונסיים למעשה במיצג למעלה. בסדר? עכשיו תעשו לי טובה, החלוקה נעשה אותה באופן הבא. אני עושה חלוקה שהיא באמת גסה לחלוטין. בוא נקבע, שלושת השורות הראשונות אתם איתי, כל מי שהוא לא בשלוש השורות הראשונות, עם קרן. במוזיאון? כולנו במוזיאון. שלושת השורות הראשונות לשבת רגע, כל האחרים לקום אחרי קרן המדריכה שם. לילדים ומשפחות. סיור במוזיאון, מה שאני עכשיו מדריך אתכם, עוד פעם הוא לא מה שאני מדריך קבוצות רגילות. זאת אומרת, אני יוצא מנקודת הנחה שאתם חבר'ה שמכירים ויודעים ומטיילים, והעולמות תוכן הללו לא זרים לכם. לרוב, כשרוב הקהל מגיע לכאן, 80 שנה שעשינו סיור בירושלים ממש. כן, לא, אבל האמת, רוב הקהל שמגיע, למעשה, לצערי אני אומר את זה בצער גדול, הם כמעט חפים מכל ידע. זאת אומרת, מבחינתם, מדובר על איזה משהו מקסימום שאומרו את המילה לחי, אולי שטרן, אבל לא מעבר לזה. והסיפור הוא כמובן אחר. עכשיו, ילדים מסתובבים כאן, בעיקר תלמידים, עם הפליטה שכטר, תצוגה מאוד מאוד ישנה, ועד שקיבלנו כסף, אבל עד שנשדרג זה ייקח כמובן זמן.
ולמעשה יצרנו כאן פעילות באמצעות מציאות רבודה שבה ילדים מסתובבים, משפחות עם ניידים, מכוונים את הסלולרים לעבר כל מיני מוצגים ואלמנטים כאלה ואחרים שנמצאים בתצוגה, ואז התצוגה מתעוררת לחיים. עכשיו, איתכם, בגלל שאתם קבוצה גדולה, זה לא כל כך אפשרי לעשות, אבל בכל אופן, אני אתן לכם הדגמה, כי אני התחייבתי, אז הדגמה לאיך פחות או יותר זה נראה, כמובן תלמידים מסתובבים עם שאלות מנחות, ואז בואו נרגע, למשל, דוגמא תכף זה ייכנס לאפליקציה ששילמנו לה, לקחנו את זה ממוזיאון אלברטינה בווינה, ועושים דבר כזה, מכוונים את הטלפון, אבל לא כולם יראו, אני אראה את זה פעמיים, מכוונים את הטלפון, זה רק בשביל ההדגמה, אני פשוט, אין לי אפשרות רגע לעשות מבט פנורמי על זה, מכוונים את הטלפון הזה, קשה כך, כדי קבוצה גדולה. אתם רואים את הקיר מתעורר לחיים? תראו מה קורה לקיר. ותחשבו שילדים בחוליות קטנות, הטלפון מולם. ממש. אתם רואים שהאותיות המילים הולכים לחיילים. לא סתם, לחיילים אלמונים, לא בכלל. מסתכל, תן את הפריה. אורן, נגיד לך למה זה חשוב, כי אנשים אחר כך, כשרואים את זה, מביאים את המשפחות. בסדר גמור. אני מנסה לך. זה לא בעבוד. מה שאת אומרת הוא בעצם... זה בטלפון. אפשר, אני אמרתי שצריך איזה מבט קצת מרוחק ופנורמי. קחי, תעשי את זה, אין לי בעיה. הרעיון המרכזי הוא כזה, אנחנו שלמנו לאפליקציה, יצרנו באמצעות אמנים משכונת פלורנטין, יצרנו את הסיפור עצמו, אתה משלם לאפליקציה ואז היא מאפשרת לך ברגע שאתה מוריד את היישומון בחינם, אתה מכוון אותו, ואז זה עובד. כלומר, אם אתם עכשיו תבואו וסתם תעשו עם המצלמה, זה לא יעבוד. כלומר, צריך להוריד את האפליקציה הספציפית היהודית לסיפור הזה. בקיצור, זהו, עד כאן, תביאו את המשפחה. זה טיזר, זה טיזר, יאללה, עכשיו אתם סקרנים, תבואו. עכשיו, זה רק שחיילים אלמונים, חיילים נכון, אברהם שטרן, הוא כותב את זה ב-1932 כשהוא למעשה היה באצ"ל. הסיפור שלו הוא מרתק, הוא מתחיל בהגנה, עובר לאצ"ל ואז מקים את הלח"י. כלומר, הוא בעצם חותך, כמו הסיפור שלך שסיפרתי, שהספקתי את זה, הוא למעשה חותך למעשה את כל המחתרות. הוא מקים את אצ"ל ב'. כן, הוא היה ממקימי אצ"ל ב', אברהם יותר מ... הלח"י, הוא לא הכיר את המילה הזאת, הלח"י. בוודאי, כי הוא... לא הכיר. עד שהוא נרצח קראו ללח"י האצ"ל בישראל, רק אחר כך הוא נקרא למעשה לח"י. הוא כותב את השיר הזה בקורס מפקדים כשהוא באצ"ל ב-32, והשיר הזה כל כך מתקבל וכל כך אהוד על ידי חברי הקורס שאיתם עובר את הקורס, והוא הופך להיות ההמנון של האצ"ל חיש מהר. אגב, הוא גם כותב, הוא גם מלחין, מי שתתרגם לתווים, זאת תהיה מי שתהיה אשתו לימים, רוני בורשטיין, שהייתה כמובן אשתו, וכשהוא נרצח פה בבניין, ואנחנו נראה את זה עוד מעט, היא הייתה בחודש החמישי להריונה, את הבן אתם מכירים, וגם את הנכד אתם מכירים. נכון? ואני גם מכיר את כל המשפחה, כולל הנכד. וואו, משפחה, חבל לכם. מי זה הנכד? מי זה הנכד? הנכד זה שי שטרן, מה אתם מכירים? מי זה? שי שטרן. את מי? תני לו. שי, יש בטלוויזיה. תנת, אני מכיר. בזה ערוץ. כן, בזה ערוץ. יש גם... אחד או שניים. אני לא חושבים את הדעות. חלק מהסיפור של המחתרת שהם חייבים לשווק את עצמם. היום אנחנו נורא מדברים על עולם של שיווקי ודימוי ואיך אני נתפס ומה אני משווק ומה אני מוכר. גם מחתרת צריכה לשווק את עצמה, כי היא צריכה לגייס אנשים. ככל שאתה מגייס יותר אנשים, אתה מגייס יותר תומכים, יותר תומכים, יותר כסף, יותר ידיים עובדות, יותר כאלה שיכולים לגייס. ובימים הם כמובן, בניגוד להיום שיש לנו המון המון פלטפורמות, הדרך העיקרית, המרכזית, לשווק את המחתרת היא באמצעות... קרוזים. נכון מאוד. ואני יכול להגיד לכם שיש לי גם קבוצות של מבוגרים שרואים את זה, לא שחיו בתקופה שאומרים, גם אני עבדתי על זה, גם אני עבדתי על זה. סליחה, גם אני, ואני לא כזו זקנה. הסתבכתי, הסתבכתי. אבל הם אומרים לי, כן. היה לנו את זה בארצות הברית עם נהגים. כן, לא. אוקיי, אז לא צריך להיות כל כך מבוגר. עבדנו במחתרת. אפשר גם להיות צעיר ועדיין לזכור איך עבדנו על הדבר הזה. אז באמת, חלק גדול מהאג'נדה של הלח"י זה בעצם לשווק את העמדה שלהם, כי היו המון מתנגדים ללח"י. לח"י זו מחתרת שהייתה המון ביקורת עליה, זאת אומרת, על הדרך שהיא נהגה בה, על האופן שבו היא פעלה, והיישוב היהודי מתנגד מאוד לדרכה, ולכן הם מתעסקים המון בהדבקת כרוזים. איך הדביקו כרוזים? נותן לכם ציטוטים וסיפורים שסיפרו לי אנשי הלח"י בעצמם, שלצערי הולכים ומתבעטים בקצב מסחרר, שנתיים האחרונות מזעזע, כלומר בקורונה, מלא נפטרו, בקושי נשארו. אבל סיפר לי... משה בן יהודה, אחד מחברי הלח"י, וגם עזרא יכין, אם אתם מכירים אותו, הם היו בעצם לוקחים את הכרוזים הללו, מתארגנים בחוליות קטנות של שניים, שלושה אנשים, לוקחים דבק חם, מאלתרים דבק חם לפנות בוקר, שזה מקמח ומים, נכון, אני תמיד עובר בהדרכות,
מגיל מסוים יודעים איך מאלתרים דבק חם. מפחות, אין להם מושג על מה אני יודע. מה זה מאלתרים? שמים דבק, מה הבא? צריך להכין דבק? קונים בחנות. אבל זה לא חם, למה חם? אני יודע, ככה. מים חמים עם הקמח, אתה מערבב אותו. נקרא דבק חם, בטח שהוא מגיע לזה, הוא עדיין כבר לא חם. אנחנו עושים צבע, ידעת? יפה, אז הם היו ככה מתארגנים בקבוצות הקטנות הללו. כמובן שלושה חבר'ה לפנות בוקר, נערות, נערים בגילי מאוד צעירים, יוצאים, מגיעים למקום המיועד. אחד טובל כמובן את הסמרטוט בדלי עם הדבק המאותר הזה, כמובן מבצע, מקיים איזו משיכה כזאת על המקום המיועד. אחד בא במהירות, תדמיינו את זה ככה בראש, אחד רץ במהירות, טאק, מדביק את הכרוז. כמובן שכבה שהיא בחזית, היא מבחוץ, כדי למנוע שאנשים יתלשו את הכרוז, וכך למעשה המחתרת ניסתה כמובן לגייס אנשים ולהסביר את עצמה. בשנים הראשונות... והשלישי שומר, היה מסתובב הרואים עם אופניו, והיו להם שריקות, שאני לא יודע איך עושים את זה, משהו עם ככה, ואז הם היו שורקים וחולים, אני לא יודע, זה גם מגיל מסוים יודעים לעשות את זה, אני לא מבין את זה. עושים... ואז עושים את זה, וככה אתה למעשה מטריע, אם בריטי מתקרב או מישהו מתקרב, וכך למעשה הם היו יכולים לברוח. לפעמים זה הסתיים בקטסטרופה, יש שם בחוץ תמונה של על שמן בד, שם בחוץ, וזה של אלכסנדר רובוביץ', נער בן 16 שהביא קרוזים, הכל הסתבך, הבריטים הגיעו ובסוף הוא מת גם. כן, ובסוף הוא גם... גופתו לא ידוע עד היום. עד היום לא ידוע איפה הוא נקבר, נכון? נכון, היה גם לא מזמן סרט בטלוויזיה בערוץ אחד, לראות אחד. רגע, אבל אם אתי קרוץ אחד, וכאן 11 את הזה. אז זה הסיפור של הקרוזים, ותדעו שזה חלק היה מאוד משמעותי. מיתוג מאוד גרוע היה ללחי בשנים הראשונות. דווקא אחרי תנועת המרי העברי בתקופה הזאת, יש לה כבר יותר תומכים ויותר מתייחסים אליה בכבוד. לסיפור של... מסתכלים עליה, לפחות רואים אותה כמחתרת ולא ככנופיה. מי שאומר לי בהתחלה ישר... אז אחר כך זה כבר אחר. דרך אגב, לחי טענו, אני לא יודע אם... בוא נביע עמדה שיפוטית, אבל הם תמיד אמרו, אחרי מלחמת העולם השנייה, אמרנו לכם, הרי שטרן אמר מההתחלה שאי אפשר לסמוך על הבריטים, אתם לא קיבלתם את זה, התייחסתם אלינו כמטורפים, אבל הנה, הסתיימה מלחמת העולם השנייה, הבריטים לא משנים את הספר הלבן, אמרנו לכם, ובסוף כולם מקימים את תנועת המרי העברי ונאבקים בבריטים, כלומר, לכי הלכו כל הזמן עם זה, אמרנו לכם מראש, אל תסמכו על הבריטים, שמחתם, תראו מה קרה לנו, למרות ששיתפנו אותם פעולה בתקופת המלחמה. אז זה הסיפור הזה של הדבקת כרוזים שהוא מהותי. רגע, עוד, אוקיי, אז בדקה אחת, תראו, אני באמת, בזמן לא הייתי ככה לחוץ, תסתכלו על הפסל הזאת, זאתי יצרה רזיה גרשון, חברת לחי, שלמעשה פיסלה את עצמה כאישה בהיריון, התפקיד שלה במחתרת היה כמובן לנייד ולהעביר נשק ממקום למקום, ולמעשה היא הפכה לפסל, איך? כן, ואז למעשה היא יצרה ותרמה לנו כאן את הפסל הזה, אישה גם מדהימה, גם נפטרה בשנתיים האחרונות, אבל בהחלט זה ממחיש לכם את כל היצירתיות והרוח של האנשים הללו שהיו צריכים למצוא מיליון דרכים כדי להתעסק בנושא הזה של מחתרת בתקופת המנדט. רזיה גרשון, תגגלו אותה ואתם תראו אישה מאוד מיוחדת, הייתי גם קראתי אותה, הייתי בבית שלה, אישה באמת הצליחה בצורה בלתי רגילה, תקופת הלחי הייתה משמעותית בחייה לדבריה. עכשיו תראו, מה שאנחנו נעשה בשלוש דקות הקרובות, אני רוצה רגע שיהיה לכם איזה מין גם חוויה של טיפה להסתובב או לפחות לקבל משהו. עוד שלוש דקות ניפגש כאן בדלת, נעלה למעלה, נראה את הסיפור של רצח יאיר ונסיים שם בדיוק בחמש ורבע. יאללה, אז בואו. תעשו איזה סיבוב ככה, יש פה את כל הסיפור. ואחר כך את הדמויות שיוצאות מהחנות, תשימו לב לגוונים. החנות עצמה, בוא נאמר, כשאני עושה סיורים בכיוון של יותר אומנות, גרפיטי, מהדברים האלה, יותר דגש כזה, אז המקום הזה הוא מקום מאוד מאוד מעניין לביקור הגלריה הזאת. הבחור כאן מומחה למציאות רבודה. לא, אני בסדר. בסדר. כן. עוד שנגמר הבטריה. והוא עזר... גם אני לא שומעת. הוא עשה... עכשיו כן. כן? הוא עשה, אמנון, שיש לו סיפור בפני עצמו, סיפור מאוד מעניין, הוא עשה... זה פועל או לא? זה לא פועל. און ואוף לעשות און ואוף, להפעיל את זה. בסדר? תנסו. הוא עשה לאורן, למוזיאון, את המציאות הרבודה. כלומר, הוא ממש מומחה בזה וגם מדגים את זה ומתעסק עם זה. מה? מה שציר את הציורים האלה זה שציר... לא, זה שני דברים שונים. הגרפיטי הוא סיפור בפני עצמו מאוד מעניין. תראו דמויות, אני כבר אומרת, שנכנסות לחנות שהן עדיין ללא...
צבע כמעט, וכשיוצאים מהחנות, מהגלריה הזאת, זו חנות גלריה מאוד מעניינת, יוצאים הם כבר עם צבע, אותם דמויות, מאוד מעניין לראות, יש כאן אמנות מאוד מאוד מיוחדת, זה סיפור א', סיפור ב', הגלריה עצמה, הבחור ש, שמנהל וכו', מומחה למציאות רבודה, והוא עשה לשכן שלו פה, למוזיאון הלכי, הוא עשה את הפרויקט של המציאות הרבודה, ואתם רק ראיתם טעימה קטנטונת, אבל זה באמת, זה סיור אחר, זה ממש סיור אחר. דובר סינית. מה? דובר סינית. מאמנון? כן, הוא בחור מאוד מיוחד. לא הראו לכם את זה? כשמסתכלים עם אפליקציה, היא לא הראתה לכם? יש אפליקציה. מה זה מציאות רבודה? את מסתכלת על התמונה נניח בכניסה, ואת רואה את כמו שזה נראה היום פלורנטין. את יושבת עם האפליקציה ואת רואה איך שזה נראה אז. שכבה על שכבה, רבדים. רבודה. המילה, סליחה, רבדים. אוי, don't know. טוב, לא חשוב. תצילו אותי עם אנגלית. נשתקף. אוקיי. חכי עוד יש. אוקיי, עכשיו, מה אנחנו הולכים לעשות? יש לנו חצי קבוצה לדעתי. כולם בשירות. לא, יש עדיין בשירות. יש עוד אחת, יש עוד אחת. אוקיי, מה אנחנו הולכים לעשות? הזמן שנותר לנו... מה השאר יחנים, הזמן? בסדר, בסדר. אנחנו נצא מהאזור של פלורנטין הרשמית ונלך למה שנקרא פלורנטין צפון. למעשה אנחנו ניכנס למה שנקרא מרכז מסחרי. מרכז מסחרי הייתה השכונה שקדמה לפלורנטין. היא הראשונה בעצם במרחב הזה. כבר... השם של השכונה היה מרכז מסחרי. מאחר ובתל אביב היה אסור להקים בתי מסחר בשכונה, בשכונה, כי מה הבעיה? אם הייתם צריכים לקנות משהו, לייצר משהו, הולכים ליפו. אנחנו יכולים להישאר סטרילים ויפים, עם גינות נוי ובתים יפים ומעוצבים. רחוב אחד העם, רוטשילד פחות או יותר ומקולת אחת ושדרה. מספיק. אז, אבל הבינו מהר מאוד, במיוחד אחרי 1921 הפרעות ביפו, שאין עתיד לעניין הזה, וחייבים לתת תשובה יהודית הולמת, ציונית הולמת, ומקימים שכונה שנקראת מרכז מסחרי. שוק עלייה, מי שמכיר, מרכז מסחרי. והיא נמצאת למעשה מצפון לנו. אנחנו, כשהקימו את פלורנטין, הקימו את פלורנטין מדרום למרכז מסחרי. עכשיו, זה דבר מאוד נחמד, כי אנחנו הרבה פעמים בירושלים עוברים משכונה לשכונה ורגילים לעיר של שכונות. חברים, תל אביב זה אותו סיפור. רק אנחנו פשוט לא רגילים לחשוב על תל אביב באופן הזה. אז אנחנו נלך עכשיו, נצא, נעלה במעלה רחוב הרצל, נעשה שם איזה תחנה או שתיים ככה נקודות מעניינות ופיקנטיות, ומשם נגיע לרחוב לוינסקי שהיה חלק ממרכז מסחרי. נספר את סיפור האיש לוינסקי. האיש לוינסקי, הרבה הפתעות, ניגע במשהו בשכונת נווה שאנן, שהחצי השני של לוינסקי. זוכרים, אנחנו צריכים עוד לפגוש את חיים רפאל עם האקורדיון, ניצול השואה, וקצת על, על השוק שבעצם החנויות או המסחר של אנשי פלורנטין שחלקו היה שם וממנו התפתח השוק הצבעוני הזה. אז את כל הדבר הזה יש לנו ככה פחות מחצי שעה, זה בסדר, המרחקים פה קצרים. לא, אנחנו לא נרוץ, אנחנו נלך ואנחנו נהנה ונמצא את הזמן האחרון, את החלק האחרון של הסיור שלנו, ואני מקווה שיהיה לכם חשק לעוד. אז בואו. הנה, שימו לב לדמויות, רואים? הן הולכות ואפורות. אגב, זה מבוסס על צילומים של חברים של האומנית שעשתה את זה. זו הגלריה של אמנון. מוזמנים לבוא לפה, מרתקת, מדהימה. אהלן. אני מתאפקת, מתאפקת לא להיכנס היום, מתאפקת. אבל חברים, לבוא לפה במיוחד, במיוחד, לא לפספס את המקום המדהים הזה. בואו.
נכון. עדיין. עדיין. אז חברים, הדברים משתנים. הדברים משתנים. כן, נכון, אבל יש כאן הרבה שימור ומסלול אופניים, שינו את הרחוב ונתנו לו צורה מאוד יפה בעיניי. אנחנו נעבור על פני כל מיני בתים עם שימור. לא נתעכב, לא נתעכב, שוב, זה סיור בפני עצמו. שימור עם בוטוקס. עם הרבה בוטוקס. ונתמקד רק בכמה נקודות, נשים לב לכמה נקודות שהייתי רוצה לסב את תשומת לבכם. כשאני גיליתי אותו הייתי בהלם, זה האמת. במקרה גיליתי אותו. העיניים לימדו אותי להרים עיניים. כן, הדירה הזאת, בקומה בית שעליה, אולם והחדר, הקדש לבית חינוך יתומים הספרדי בירושלים. מכירים? כן, בית הכנסת של המחתרות. נכון. תיבנה ותיכונן וכו'. תראו כמה מעניין, הקשר, כאילו אנחנו מאוד מאוד רגילים לייצר הפרדה של נושאים, והנה ברחוב הרצל התל אביבי פתאום מגיע אלינו דש מירושלים. מעניין, אני לא יודעת לספר על זה יותר חוץ ממה שאנחנו רואים. אולי יום אחד אני אגלה יותר מידע, אבל זה מעניין. יאללה, בואו. אתם רוצים לקנות משהו במטלון, אז מה אתם תמצאו שם? צעצועים? לא, מטלון זה יותר, אתם לא טובים בחומר, חבר'ה, אתם כבר קונים בקניון הסמוך, אני... באיקאה, זה לא עסק. מטלון היה יותר כלי בית, רחוב מטלון, אבל זה בסדר. תראו, אנחנו עומדים מול שני בתים ששייכים למשפחת מטלון. אם אתם תורידו את המזגנים וכל הקבלים האלה וכל הג'נקייה שמסביב, אתם תגלו שיש כאן שני בתים מאוד מאוד מרשימים בסגנון הבינלאומי. מקודם הזכירו את הבינלאומי, בכלל לא דיברנו על סגנונות בנייה היום. א', כי פלורנטין היא לא כל כך סגנונות בנייה כמו שאנשים שאין להם הרבה כסף, כן? פה ברחוב הרצל כבר נראה יותר סגנונות בנייה, כי אנחנו מתקדמים, כן, לכיוון של האזור היותר עמיד. בכל אופן, מה שקרה זה שאחרי הקמת אחוזת בית ונווה צדק, נותרו, יותר נכון, נווה צדק ואחוזת בית, ותל אביב כבר קיימת, כמו שאמרנו, נותרו הרבה שטחים של פרדסים, פרדסים בבעלות ערבית, בין ה... בין השכונות השונות, והיו כמה וכמה חברות שעסקו בגאולת הפרדסים האלה, כמו שדיברנו מקודם על, על משפחת פלורנטין, כדי לבטל את החיץ הזה בין שכונות יפו לתל אביב עצמה. ובאמת המרכז המסחרי שאנחנו נמצאים בו כרגע היה אחת השכונות האלה. עכשיו, הדבר המעניין היה שמאחר ואנחנו באזור ביניים בין יפו לתל אביב, היו מגיעים באופן טבעי ערבים עם גמלים מכל האזור, מתקרבים לאזור תל אביב, גם מיפו וכו', וכאן באזור הזה היו מוכרים באופן טבעי, הכי פרימיטיבי שאפשר, היו מוכרים לאנשי תל אביב סחורה, וזה נתן את ההשראה אחרי פרעות 1921 להקים פה מרכז מסחרי מסודר ומאורגן. והקימו אפילו חברה, כמה חברות היו, למשל חברה אחת גאולה, ששוב היום זה שם של רחוב, חברה אחרת נקראה בשם המדהים מרקולת. גם יש לך. נכון, רחוב מרקולת.
נכון? ומי שבנק אנגלו-פלסטינה נרתם וכו' וכו', והקימו באמת ב-1921 באזור הזה של הרצל, כפר גלעדי, הקישון, מי שמכיר את הרחובות הקטנים שנמצאים לידינו, את השכונה הזו שנקראת מרכז מסחרי, כשאכן גרו פה אנשים, אבל זה בעיקר שימש למסחר. ולאט לאט כל קטע של השכונה הזאת קיבל את האופי שלו, כן, לוינסקי, רחוב לוינסקי קיבל את המזון, כלומר החנויות של המזון, ואמרנו מטלון יותר כלבית, ווולפסון תאורה, רחוב החשמל, ודרך יפו אופנה וכו'. עכשיו, שני הבתים האלה שייכים למשפחת מטלון, אז אנחנו מכירים את קריית מטלון, את זה אנחנו מכירים בהחלט, בכל אופן, ורחוב מטלון, ראש המשפחה מגיע, שימו לב לשנה, 1817. חברים, לפני למעלה מ-200 שנה, תשכחו כל מה שלמדתם, עלייה ראשונה, שנייה, שלישית, אפילו לא עליית החסידים, תלמידי הגר"א. יש עליות ציוניות בתחילת המאה ה-19, משפחה שמגיעה ממקום שעדיין לא דיברנו עליו, מעיראק. משפחה מעיראק, כמו שאבי זכרונו לברכה היה קורא, אולי היה קורא, הוא היה סגן ראש העיר ברמת גן הרבה שנים, ויש שם ברמת גן יש הרבה, מה יש? לא, בבלים. אבא היה קורא להם בבלים, בבלים, אבל באמת זה היה שגור על פיו, הבבלים, והיו החברים הכי טובים שלו, אולי בגלל שהוא קרא להם ככה, אני לא יודעת. בכל אופן, הם באמת מחלוצי הקהילה היהודית, מה? הם איזה מטלון? מטלונים עיראקים, כן, בבלים, ומחלוצי הקהילה היהודית ביפו, ובאמת מנהיגים וכו', הם מגיעים עוד לפני שלוש, כלומר, הראש הזה. אוקיי, בכל אופן עוברים שלושה דורות, ואני מדברת על משה יצחק מטלון. משה יצחק מטלון הוא כבר ילד שגדל דור שלישי בארץ, והוא מראשוני הספרדים, ילדי הספרדים, שלומד במקווה ישראל ומסיים שם כמובן בהצטיינות. הוא יהיה עורך הדין הראשון היהודי ביפו. אנחנו מדברים על משפחות מאוד מכובדות. 1907, מה שהעלייה השנייה נזכרת להגיע, הוא כבר מתחתן עם מלכה, וב-1913 עובר לתל אביב, מקים עם מלכה את ביתו בתל אביב. בכל אופן, אחרי הפרעות ביפו, הוא מהיוזמים להקמת מרכז מסחרי, ובאמת ממייסדי השכונה, ורוכש את המגרש הזה. זה בעצם שני מגרשים, והבתים האלה שלו, ואגב רחוב מטלון נקרא אז רחוב מרכז מסחרי, זה היה השם שלו. כמובן זה בתים שתוכננו על אדריכל חשוב, לא משנה, הוא גר כאן עד מותו. הידידים והשותפים שלו, רק שימו לב לגעת באבק הכוכבים, רקנטי, קרסו, אגב רקנטי הם גם סלוניקאים, משפחה סלוניקאית. עכשיו, הנכד שלו נקרא, הוא אדם שמאוד מאוד פעיל ומצליח היום, עורך דין מאוד מאוד מצליח, מוריאל מטלון. אני לא יודעת אם שמעתם את שמו, אבל הבחור שתבינו הוא נציג הממשלה בפרויקטים כמו רכבת הקלה, כביש 6, מתמחה בתשתיות ואנרגיה, אדם מאוד מאוד מצליח. הוא סיפר ככה על הבית הזה של הסבא: בטח שהייתי בבית של סבא ברחוב הרצל, כל הילדות היינו באים לשם, בשבתות לארוחת צהריים, בחגים, בפורים, בסוכות באנו לסוכה. לסבא הייתה גם דירה בבית המשפחה שלנו ברחוב רוטשילד 125, שבו נולדתי ובו אני גר עד היום. אבל הוא, סבא, לא רצה לעבור, הוא רצה להישאר קרוב לבית הכנסת ולחברים.
דיברנו, התחלנו כל היום סביב הבתי כנסת והמסורת והשורשים, ונשאר לגור בבית בארצל עד יום מותו. אז נעשה כבוד למטלון, ונזכור שמטלון זה לא רק שם של רחוב, זה לא רק שם של רחוב, זה לא רק שם של קריה. יש כאן משפחות אצולה שבאמת נתנו המון המון בדרך המיוחדת שלהם לבניית העיר הזאת והארץ הזאת. אז בואו, אנחנו מתקדמים. בואו. רגע, זהירות, זהירות. כן, מוזר, נכון? כן. רחוב לוינסקי, חברים. לוינסקי שם נרדף לאוכל, למעדניות, לבילוי, לתבלינים. לוינסקי באמת היה אזור המסחר והחנויות של הרבה מהשכונות כאן, פלורנטין ועוד. היה לו אופי מאוד סלוניקאי, מאוד. ויש פה גם באמת חנויות ששייכות, כמו אמרנו חיים רפאל, והוא רק דוגמה כמובן, אבל יש כאן סדרה שלמה של חבר'ה שזה המקור. אבל מי היה לוינסקי? חברים, לפני 140 שנה, ויכוח נוקב בעולם של הציונות, מי דייק יותר באוטופיה איך תראה מדינת ישראל? האם לוינסקי בתיאור שלו או הרצל בתיאור שלו? חברים, כמעט הרגו אחד את השני. את הרצל כולנו מכירים עם אלטנוילנד, ואגב, מי שלא קרא מומלץ, מומלץ לקרוא, צריך קצת מעמד, זה כתוב בשפה של פעם, אבל שווה. אבל זה בגרמנית. נכון, אבל לוינסקי לא כותב, חברים, בגרמנית. הבן אדם כותב בעברית אוטופיה. איך תראה מדינת ישראל בשנת 2040? 2040, מסע לארץ ישראל בשנת תף באלף השישי. ב-1881 הבן אדם ביקר בארץ וחזר משוכנע בכך שצריך להקים במקום מרכז יהודי. הוא משתקע באודסה, שם בעיקר הפעילות שלו, והוא עסקן, חיבת ציון וכו', וכותב, הוא היה רב פעלים, אני לא אכנס לכל מה שזה, אבל קלוזנר כתב על תולדות חייו, כתבו עליו וכו'. אגב, אפשר לראות בפרויקט בן יהודה, אפשר לראות באינטרנט, אפשר לראות את כל הספר הזה היום. בכל אופן, הוא כותב ספר מרתק, אז אני רק רוצה לספר לכם איך תראה, הרי אנחנו גם לא יודעים, נכון? אנחנו גם לא יודעים. אז בואו נראה, אז כמה נקודות מעניינות. אז מה הסיפור? הרי צריך סיפור, גם באלטנוילנד יש סיפור. אז מה הסיפור? זוג שמתחתן, והוא מורה לעברית, והם יוצאים לירח דבש, הם גרים בחול, בחול מדברים כולם עברית, כל היהודים, מגיע לארץ, והם עושים פה את הירח דבש שלהם. מה הם מגלים? חברה מאוד טכנולוגית, אבל הרבה מאוד חקלאות עם תרבות עברית. היישובים כאן מהים עד הירדן וגם מעבר לירדן, חברים, שני עברי הירדן. הוא מגיע לנמל, לעיר הנמל המרכזית של מדינת ישראל. חברים, אלטנוילנד עוד לא נכתב, ועוד לא תרגמו את אלטנוילנד לתל אביב, את המושג, כן? עיר הנמל אשדוד. מה אתם אומרים? מדהים, מטורף, בעיניי. גרים שם מיליון איש. משם הם מתלבטים. האם לטוס לחלקים אחרים בספינת אוויר, אבל היא עדיין לא מספיק מפותחת. הוא כותב, לא אני. אז הוא מעדיף בספינה לאורך הים, ספינה ששמה יהודה המכבי. שם הרב החובל יונה בן אמיתי. בכלל, השמות פה בארץ כולם תנכיים, שיהיה ברור. לא רע. עכשיו, הם מגיעים ליפו. טוב, יפו זה לא חוכמה, זה ברור.
חוכמת השיר והזמרה צעדה לפנים צעדי ענק במאת השנים האחרונות, כי השכילו העברים לאחד את השירה המזרחית בכל עמקותה והרגשותיה עם השירה המערבית ביפיפותה ובחינה. החינוך ציבורי אין לא עולה, הרפואה בחינם, הרחינם בחינם, כל שנת שמיטה, חברים, כל שנת שמיטה מתקיימת, בשנת היובל מוחזרות האדמות. יש גם, לא, הוא היה חבר של אחד העם, ארץ ישראל הרוחנית, כלומר, שמיטה וכולי זה רוחנית. תקשיבו, החבר'ה האלה הם באו מבתי מדרש, זה שהם אחר כך סובבו את הגב, אבל הם ידעו על מה הם מדברים, הם כולם למדו בישיבות. כן, בוודאי, המשפחה במרכז החיים, שימו לב, רבות הן מאוד, מאוד מודעות של שמחה וחגי המשפחה, משפחה וצניעות, אממה, נשים, לא ללב, לא ללב, הנשים כולן יפות, אבל בשל היותן נשים מסתבר כי אינן חכמות במיוחד. נוטה ליבן לבבל החדשה. מה זה בבל החדשה? לא הבבלים העיראקים של אבא שלי, פריז. על פני ירושלים. בקיצור, ששון לשמחה, יש צבא, משרתים רק שנה. רק שנה, 40 אלף איש אלפי חרב, משרתים שנה. וגם משתתפים בעבודות הבציר והקציר, כי אין מלחמות. הללויה, הללויה, וכולם נוסעים לארץ ישראל על מנת ללמוד ממנה, כי הפכה למרכז תרבות ידוע בכל העולם. חברים, בקיצור, תחפשו, תחפשו, חבר'ה, אני מוכרת לכם הכל, כל הידע שלי, תעשו גוגל, אלחנן לוינסקי ישראל בשנת 2040, תגיעו. כל מי שרוצה חומרים ממני, או מערי מקומות, או סרטונים, תשלחו לי מיילים, וואטסאפ, אני אעביר לכם. סבבה? אל תהיו בלחץ, הכל בסדר. בסדר? אז אנחנו, אז זה רחוב לוינסקי. רחוב לוינסקי, בהמשך, הוא חלק משכונה חדשה שלא נטפל בה כעת, כוללת את התחנה הכזית החדשה שאף אחד לא חלם חלום זוועה כזה כמו על התחנה. אני רק רוצה להראות לכם איפה אנשים היו ובמה הם מגעו כשהם תכננו שכונות. רגע, שנחזיק את זה נכון. רחוב לוינסקי, שימו לב למנורה. נווה שאנן, חברים, זו תוכנית לנווה שאנן. כלומר, הדבר הנוראי הזה שאנחנו חווים היום, נווה שאנן, הדרום תל אביב, שאומר לנו, אומרים נווה שאנן, יהיה לנו לא טוב, ולבנות שלנו אנחנו אומרים, בנות, שם לא הולכים. לכו למרכזית בירושלים, פה אל תלכו, נכון או לא? אז כן, אבל תראו איזה חלומות היו, חלומות גדולים. אבל אסור להתייש. אוקיי, אנחנו... לא, זה דווקא של הלבשה. אנחנו מכאן נחצה את אזור, את השוק, ואנחנו נסיים בכניסה לבית הכנסת של החלבן. אז אחר כך אני אראה לכם בדרך את החנות של חיים רפאל, תעצרו שם, תראו את מה שכתוב שם. רגע, אני לא אתעכב, הזמן דוחק. יכולה להגיד משהו על שוק התבלינים? שוק התבלינים, כל, אתם תראו לבד, תראו לבד. אני יכולה אחר כך להדריך מי שמחפש איפה הקשר, איפה פה, יש פה מקום, אני יכולה להגיד לכם חנות חנות. אוקיי, תודה. אה, אוקיי, תודה. אה? זה שני. אני לא יודע. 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 אני ל
האזור לאחרונה ממש הפך למדרחוב, מדרחוב בצדק, בצדק. יש פה כמה פינות מאוד יפות, אני אצביע עליכם. חברים, כל הנושא של הכלבים, שימו לב שבתל אביב הולכים עם מקבצי כלבים, זה דוגמן, זה אנשים שמרוויחים כסף מלהוציא את הכלב, לטייל. מה עושים בעלי הכלבים, הכלבים, אם הם לא מטיילים איתם? יש כאלה שמטיילים ויש כאלה שלא. כן. כן. רגע, יכול להיות שהתבלבלתי. הנה, חיים רפאל כאן. חיים רפאל, אבל כן, הוא סגור אם כך. וואי, חבל. טוב. כן, זה כשר, פה כשר. אני אראה לך איך להגיע. לא, כבר, לרכבת ישר, על הרחוב הזה. זה הקום שהולך איתו, מגיע לרכבת. גם מן הסתם נעשה אחרי זה ממך. אני מציעה בבית כנסת, לא, אני אציג לכם מי שנחמדה, וכבר ניכנס, כבר נעצור בחלבן. בואו, נגיד רק שלום. נגיד רק שלום. בואו איתי, בואו, תכירו מקום מקסים, מה נשמע? לאן נשמע? כל טוב? אני רוצה להציג לחברים אתכם, שיקרו אתכם. גם הרבה אנשים שומרים כשרות ורוצים לדעת איפה לעצור. בואו, תתקבצו חברים. תתקבצו. את ספרי להם, זה קבוצה גדולה, אז שיכנסו קצת יותר. בואו תיכנסו. אנחנו אחרי סיור ארוך בפלורנטין. בואו. הנה, אני אתן למקליליאן קבוצה. אוקיי, אז בואי שירו אותך, אבל איזה מתוקת. בואי נראה תיוך שלך עכשיו להיכנס. היי, בואו, אתם יכולים להקשיב? אתם יכולים לשמוע? בקושי? אז תשימי את זה פשוט לא עלייך, אבל במרחק קטן, אז יהיה לך איזשהו רמקול, זה טוב. הנה, קחי. למה לא? גולדה, אין גוסטה? לא נעים לי כזה. שומעים? אוקיי. טוב, אנחנו נקרא עם קפה. תציגי את עצמך. אני ג'וליאט. אז אני אספר. זה לא נעים, זה מאוד אישי, זה לא נעים. אז ג'וליאט, ודוד, אנחנו נמצאים בחנות קפה, שנקרא קפה אטלס. החנות הוקמה בשנת 1924. הם היו מסלוניקי, המשפחת שלטיאל, אלה המשפחה. אז היו עושים הרבה קפה ומעט תבלינים. אז דקה, אני רק אגיד, כמי שלא שמע. בסדר, מי שלא שמע, ג'וליאט מספרת שהחנות היא מ-1924. משפחת שלטיאל מסלוניקי, הם למעשה רכשו את המקום מהם לפני 45 שנה. אתם 45 שנה. והם נתנו את השם אטלס. כי הם היו מסלוניקי. הלוגו שלהם זה האטלס. הלוגו שלהם אטלס, וכאן ג'וליאט ודוד שומרים על המותג, על האותנטיות של המקום. אז היה יותר קפה ופחות תבלינים. למה קראו קפה אטלס? כי היה הרבה קפה, לפי שקים שאתם רואים שם, היו עושים הרבה קפה ומעט תבלינים.
אבל עם השנים התאספו, כל אחד הביא תמלים משלו, ואז התאספו הרבה תמלים והרבה צמחי מרפא. חנות מהממת, אמרתי לכם, אני רוצה שתכירו אותה, כי פה קונים, חברים, אחרי שנגמור. היא הקפה עצמית, המכונה שיש לנו, היא הראשונה בארץ, החשמלית הראשונה, לקליית קפה משנת 48. הכין את זה שלמה סלומונוב, הבן שלו ממשיך ביפו. והוא עדיין עובד, המכונה עובדת? עדיין, ברוך השם, היא עובדת. 148, חברים, הלוואי עלינו להחזיק מעמד במצב כזה, 148. כן. אנחנו נתמכים בהרבה תבנינים, התבנינים זה עשייה עצמית שבאמת אנחנו שומרים על הרמה מאוד גבוהה של הסחורה. מידע על זה, לקנות רק פה. מה עוד אני אגיד? יש לנו קפה על שם גולדה מאיר, שקיבלנו את המתכון, הוא קפה מאוד חזק, מזוג שהייתה להם חנות ברמת אביב ג' מורה ואהרון, אני לא יודעת אם יש כאן מישהו מרמת אביב. לא יודעת. קבוצות שבאו, הם הכירו את הזוג הזה, נתברר. והגולדה הייתה קונה אצלם את הקפה, היא ביקשה... שתתה בלי סוף קפה. כן, היא ביקשה פולים מסוימים שיעשו כלייה חזקה וקראו לזה קפה גולדה. עכשיו, כשהזוג הזה כבר לא יכלו לעשות בתחום, הם באו פה באזור וביקשו מי יכול לעשות בשבילהם כלייה ועל מי הם יכולים לסמוך. אני רק חוזרת, מי שלא שמע, היא מספרת על גולדה. שאותו קפה ברמת אביב שהיה עושה להם קפה, וכשהם לא יכלו יותר, אז הם בעצם נתנו את המתכון לדוד וג'וליאט. כן, נכון. שוב, יש לנו הרבה... כלומר, אני אחר כך אקח 200 גרם קפה גולדה, אז את מכינה לי קפה גולדה? מאוד מאוד? קפה מאוד חזק. כמה לשים בפילטר? כפית, לא כף? כף זה יהיה המון, אבל הוא קפה מריר. מי שאוהב קפה חזק. אוקיי, טוב, עוד מעט. קפה מאוד חזק. כן. וזהו, מה עוד אני אגיד? יש לנו... ג'וליאט, מאיפה אתם? אנחנו מגרוזיה, מגיאורגיה. מגיאורגיה. ועליתם, מתי? משנת 72, 74, ו... אתה מקוטייסי? אני לא, אני מטביליסי ואומיגור. טביליסי, וואו. גורי. וואו. יופי. אתה מכיר את לוי בזק? את לוי בזק הג'ינג'י מירושלים? מה זה? מה זה? המתק שלך זה, זה שלך. ג'ינג'י. על המתק שלך. שבשנים ענבים זכותים בקמח, ואז כשהעיסה חמה ושמיכה, תובלים את האגוזים. גוניר. זה מעדה. וואו. מדהים. חברים, תודה רבה. תודה רבה. אנחנו... אמן. אנחנו כמה מילים בבית הכנסת של החלבן, שם ניפרד, ואתם מוזמנים לבוא להזמין קפה. אנחנו שיפצתם. אתם שיפצתם? רשות זה אנחנו. באמת? מה את אומרת? וואו, כל הכבוד. זה לא ידעתי. יש לי עוד משימה להשלים בלי נדר, ששימה אותנו, מי שהקבלן שזה, יש לי עוד משימה לעשות שם מה שהרשם שהוא היה צריך לעשות. אמן, אמן, איזה יופי, איזה יופי, הם מתוקים, תודה. אז את הקניות נעשה מעוד כמה דקות, אנחנו רוצה כמה מילים בחלבן, בואו נראה אם יש מצב להיכנס. מה יש לך? וואו, ג'וליאט, אין עלייך, אני באמת חוזרת לקפה גולדה, אני חייבת לנסות. הבית כנסת פתוח כל הזמן, בואו נראה רגע מה המצב אם אפשר להיכנס, זה תמיד עניין של תזמון. מתפללים. אוקיי, אז אם מתפללים, רגע, אני לא רוצה לעכב את ה... אני רוצה לסיים את הסיור, זה לא הוגן כלפי האחרים. אני רוצה לסיים את הסיור, ואז מקסימום תעשו פה מניין. אז בואו נסיים לא כאן, כי קשה מאוד לעמוד. כאן מול הבורקס שהוא כבר גם סגר. אגב, עוד בורקס כשר וטעים. כן, כן, אני רואה שהרבה סוגרים מוקדם. בואו כאן נעשה סגרה. ונעשה סגירה של הסיום. מדברים על התבלינים?
רוצה להגיד תשובה, זה לא, אני לא יודעת ככה לנו, מה שאתם מוכרים לי קשה לנו, יותר סלחת לנו, מטרתי לא, אין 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 לא, רפואה שלמה לכל מקודנו, ולמלך אומר למען מחמד אגב, הוא חדה אדינו. מה, ולכמה? ולכמה, אמרו ישראל. אמן. ואיך אני לא תמיד את השנה הזאת, ואת כל מי כבר תחתם לו, ותנקה לו מדע לידך, על... דמות החלבן. דמות החלבן. אתם רואים כאן יהודי? חלבן, באמת חלבן, חברים. יש לו מחלבה, מחלבת גושן. ברחוב יגאל אלון, עד היום זה קיים, אוקיי? המחלבה, מה? לא, הוא לא גד. הוא מאוד דומה לה. לא, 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 הוא לא גד. עכשיו, האדם הזה זה מגדולי המקובלים של הדור. כמו שאתם רואים אותו ככה, בצניעותו... לא, לא, הוא הלך לעולמו ו... ממש ממש לאחרונה בתוך הקורונה בקיץ 2019. איזה גיל? כן, באיזה גיל? אני לא יודעת להגיד לך. כן, אפשר לעשות חשבון, הוא נולד ב-1935, תעשו חשבון. אני רוצה להגיד עליו כמה מילים ואחר כך ללמוד משהו מדבריו. החלבן זה בעצם הכינוי שהוא קיבל, והוא לא היחיד שקיבל כינוי מהסוג הזה של העיסוק. היו עוד כמה וכמה דמויות בדור שלו ובדור של אביו, למשל הרב רביקוב שקראו לו הסנדלר, כולם מקובלים. הרב יהודה ליאון פתילון הצייר, הוא אגב פתילון זה סלוניקאים. הרב יוסף וולטוך היה מנקה הרחובות, והרב אברהם פיש היה הרצף. החלבן רבי חיים עזריה כהן פרחיה, זה השמו המלא, נולד ביפו לאביו החכם עזרא כהן. המשפחה מוצאה מאזמיר, על טורקיה לא כל כך דיברנו, וב-1930 ב-1930 אביו מקים את מחלבת הכהנים בתל אביב, שהיא התרחבה ואחר כך שינתה את השם למחלבת דשן, עד היום היא קיימת. עכשיו, כשהיה... אתה מבלבל אותי, אביו, נותניק. אני טבעי. ממש טבעי. לך, תגיד לו. בכל אופן, עכשיו, בגיל 30 התחיל להתעמק החלבן עצמו בתורת הסוד בעקבות אביו, והצטרף לאביו ללמוד יחד עם המקובלים האלה שאני ציינתי, שכולם היו אנשי עמל, דיברנו על העמל, זוכרים במרכז בולבולסקי, באמת אנשי עבודה וצנועים מאוד מאוד מאוד, אבל בלילות ולפנות בוקר שלהם באמת עסקו בתורת הסוד ובעבודה הפנימית. עכשיו, הוא גם לימד גם גמרא וגם קבלה בכל מיני מקומות, באופן מאוד מאוד פשוט, ולימים ערכו חלק ניכר משיעוריו בסדרה תללי חיים. במקום אחד בפשטות, יצאתי לי בעמקות
במקום שלו. המרכז שלו, הבית כנסת המובהק שלו, היה בית הכנסת, בית הכנסת הזה, בין החנויות, בין הסוחרים, בתוך העם, זה היה בן אדם. אתם תוכלו, תעשו ביוטיוב, שוב, בשיחות של החלבן, אתם תגלו הרבה מאוד דברים שלכם. לפני שאנחנו נסיים, בקריאה קטנה מדבריו שבחרתי מתוך הספר שלו על פסח, אני רוצה רגע לעשות איסוף של מה שעשינו. אנחנו התחלנו אי שם בבתי ורשה בית, זוכרים? זה היה מזמן, לפני שבועיים, זוכרים? התקבצנו שם בשמש ועברנו לצל וראינו את בתי הקורקר הקטנים, את השכונה הקטנה שב-1918 היא כבר קיימת בין הפרדסי האימה. משם הגענו לשדרות בסרטון, סיפרנו על פלורנטין, על פלורנס, על פירנצה, על אותם יהודים סלוניקאים, בנינו את זה לאט לאט, שמגיעים, אבל הם מצטרפים לעוד מקבץ של עדות שמצטרפות ומקימות את פלורנטין יחד עם שכונות נוספות של דרום תל אביב. הסתובבנו בשכונה, התרשמנו מהנושא של בתי הכנסת, של ההווי, של הפשטות. השווינו בין שכונות דרום תל אביב ופלורנטין בפרט לשכונות הצפוניות לתל אביב. הראינו את ההבדלים והסברנו גם את הרקע לשוני באופי שלהם ולהתפתחות הסגנון המסוים של האזור הזה. נגענו קצת באמנות עכשווית, קצת נגיעות קלות, אי אפשר ללא הגרפיטי. ראינו את מועדון 27, ראינו את רצח רבין, ראינו את העיניים בכמה וכמה מקומות. הגענו לבית הכנסת הבוכרי, ומשם עברנו לבית הכנסת של הרב ידידה פרנקל וסיפרנו על האיש. הזכרנו את מרכז גולגולסקי, המקום הראשון שבו התפתחה תעשייה מסודרת. משם ירדנו ברחוב קורדברו, סיפרנו קצת על, על יהודי סלוניקי, קצת על ההווי, הקראנו דברים ככה שאנשים מפלורנטין מספרים. ראינו גם את הבית של משפחת פלורנטין, המשפחה שמנציחה את זכר יקיריהם שנספו. הגענו למוזיאון הלח"י, לא הרחבנו על הנושא של המחתרות בפלורנטין, אבל זה היה בעצם ייצוג לעולם המחתרות שהיה מאוד מאוד פעיל באזור הזה, מאחר והוא היה רחוק מעיני הבולשת הבריטית וכו', ולכן הייתה כאן הרבה מאוד פעילות של המחתרות, ניצלו את המקום הקצת מוזנח בשפוח הזה. ומשם עלינו ברחוב הרצל, ראינו את הקשר לירושלים, מרכז מסחרי, סיפור לוינסקי, קצת טעמנו מהמקום והחלבן. ואני אסיים בדברים של החלבן. בדור האחרון זכינו, ברוך הוא, ברוך שמו, לעלות לארץ ישראל ולצאת מעוד מלכות הגויים. וברוך השם שאנו בריבונות של עם ישראל, ואין אנו כפופים למלכות של גויים כמו שהיינו בגלות, שהיינו תחת פריצים ומלכי גויים, נוצרים ומוסלמים וכיוצא בזה. ביום אנו ברוך השם בארץ ישראל בלי עול הגויים עלינו. אמנם עדיין יש פחדנות מהגויים, שצריכים אנו לאזור עוז וגבורה וללכת אחרי השם, וללכת ולצאת מכל רפיסות מול הגויים כולם. ומכל מקום ברוך השם מצבנו היום שונה בתכלית ממה שהיינו בגלות. ואין אנו תחת ממשלת גויים אלא בשלטון יהודי ברוך השם. והנה בדורות האחרונים עם ישראל התאמץ לצאת מעול הגויים ולעלות ארצה. והנה רבים חרטו על דגלם את החופש, להיות עם חופשי בארצנו. ובאמת זה דבר גדול שלא נהיה תחת עול הגויים. ואולם, האם זוהי התחנה הסופית? זה הדגל הגדול ביותר שאנו יכולים להרים על נס? לא להיות עבדים? לא. אנו צריכים להגיע למדרגה גבוהה הרבה יותר. אנו לא צריכים להיות רק בני חורים מהגויים. אנו צריכים להיות אור לגויים. אנחנו לא צריכים להיות רק עם חופשי, אלא כי עם קדוש אתה השם לאלוקיך. אנו צריכים להיות עם קדוש, אור מלכו של עולם.
לא רק עם חופשי, כי האם יש אדם שמרגיש כבוד, הוא בעל מדרגה ששאלים אותו מהו, אז הוא אומר שאינו עבד? ומה אתה כן? מהי משמעות חייך? איזה תוכן אתה מאיר לעולם? את זה שואל החלבן. אז הלך עם השאלה הזאת, איזה תוכן אנחנו נמשיך ונאיר לעולם? ואני חושבת שהמתים לטיולים מאיר ונותן כיוון, ואני מודה לעמית ומודה לחיים. תודה רבה.